צהריים טובים מלוס אנג'לס, קליפורניה, ואנחנו ב-AHA במזג אוויר של 33 מעלות בחוץ, מאוד דומה לארץ, ואנחנו הולכים לדווח על כמה דברים מעניינים מאוד שאנחנו ראינו first hand ב-Late Breaking Clinical Trials. יחד איתי דוקטור יעקב גולדסטיין מקרמל, שעובד מנהל את ה-CCU שלנו. והשאלה לך, יעקב, זה מה דעתך על ה-Freedom Results שאנחנו חיכינו הרבה שנים, חולים עם סכרת? ובכן, ה-Freedom Trial למעשה בדק בכ-140 מרכזים, זה מחקר רב-לאומי, שוב את השאלה לגבי חולי סכרת שלמעשה יש להם multi-vessel disease, מה השיטה הטובה ביותר לרווסקולריזציה. אנחנו יודעים כבר מעבר, לפני עידן הדרג-אלוטינג סטנטס, שלמעשה הייתה שאלה טובה, אולי הסכרתיים אכן עדיף לשלוח אותם לבייפאס ולא ל-PCI. Yeah. אבל עם התפתחות הסטנטים החדשים, חשבנו אולי שעדיין הסכרתיים נהנים אולי כן מ-PCI. Well, כמו שאתה מכיר אותי, אני מאוד חזק על ה-PCI ולא בייפאס, לא משמח את הכירורגים שלנו, אבל הופתעת לרעתו? אני קצת הופתעתי, אני קיוויתי שיהיה שווה. העובדה שיצא חד משמעי שסרג'רי מעריך חיים, התמותה הייתה הרבה יותר נמוכה, בחולים שעברו בייפאס, זה בהחלט היה ממצא שחוזר על עצמו, אבל אי אפשר להתווכח עם העובדה שמדובר פה על קרוב ל-2,000 חולים שעברו באמת רנדומיזציה, והפריימרי אנדפוינט של מוות, אוטם וסטרוק, כולם היו אין פייבור לטובת הניתוח מרקפים. אז מה אתה אומר לחולים, לא מחר, שאתה חוזר לארץ שבוע הבא עם סכרת, עם multi-vessel disease? בייפאס לפני הצנתור, אם יש מחלה, תעשה בייפאס מראש? זה ישנה לנו משהו לדעתך? נראה לי שזה ישנה במידה מסוימת. לא לשכוח שמדובר על הרבה variables, הרבה משתנים, כשאנחנו דנים בחולה הספציפי. וגם נשאלת השאלה, מה הריסק הניתוחי שלו כמובן? Yeah. עדיין אנחנו נחליט מה שהכי טוב לחולה, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה של ה-Freedom Study. וייתכן שנצטרך לדבר עם המטופל לפני שהוא נכנס לחדר צנתור, yeah. להציג לו yeah. את הבעייתיות yeah. של הסטאדי הזה, ושהוא לאט לאט יבין שייתכן, yeah. ואם נמצא לו multi-vessel yeah. disease, yeah. הוא סכרתי, ויש benefit אפילו ל-survival שיתחשב בזה. נדמה לי שיעשה לנו small shift לכיוון בייפאס יותר. אנחנו תמיד דיברנו על זה כל הזמן, כולם יודעים את ההנחיות המקוריות, אבל זה ייתן לנו קצת shift, במיוחד במקרים שאתה יכול או ואו, שזה לא לגמרי ברור וזה קצת בעייתי PCI, אז אנחנו עכשיו, אני חושב, נלך בראש שקט לבייפאס עם האינפורמציה הזאת. עוד דבר שראינו הבוקר אפילו, שאני רוצה לדבר על זה בשביל הקולגות שלנו בארץ, הסיפור של דלסטרופים וה-HDL raising, זה עוד סטדי אחרי ה-AMH שניאצין לא שיפר פרוגנוזה. הנה יש לנו HDL elevation של 60-40% בדלסטרופים סטדי. אין בכלל יעילות מבחינת outcome. הקומות היו, נכון, אחד על השני, למרות ה-30-40% שיפור ב-HDL. מה דעתך? בהחלט זה מעניין, אבל זה חוזר על עצמו גם בסטאדיס הקודמים של הקבוצה הזאת שמעלה את ה-HDL. למעשה גם הסטאדיס הקודמים עם תרופות שונות לא היו חיוביות. ייתכן שא', גם בסטאדי הזה אולי לא העלינו מספיק את ה-HDL,
או ייתכן שאולי... כן, כן, נכון. היה פוינט שאני שמעתי אתמול, לא יודע אם אמרת זה היום, ב-Steering Committee, שה-30-40% שינוי ב-HDL, רק עם 10-11% שינוי באפלופרוטינים. אז זאת אומרת, השינוי לא היה מספיק לו, זה אופציה אחת. בהחלט, ייתכן ש-110%, 120%, אולי נראה תוצאה אחרת. שמת לב שה-placebo arm, בפלציבו, מה שמאוד מעניין, בפלציבו עם בלבד, ה-HDL בכניסה לסטדי, תחת טיפול של סטטינים, כולם היו LDL 70, בטיפול טוב עם סטטינים, סקר את כל המחלות האחרות, הפלציבו עם אפילו לא היה פרדיקציה של HDL מבחינת outcome, ראית את זה. זה הפתעה בשבילי אולי הכי גדולה, שאם אתה מטפל כל כך טוב היום שאנחנו עושים, אולי נצטרך או הבדלים יותר גדולים ב-HDL, או לבוא לשיטות אחרות, למשל להתמכר. עכשיו כל הסטאדיז עוברים לסכרת, או לטפל יותר בסוכר, או להוליד את ה-LDL יותר, אלא זה PCSK9 modulating drugs, שאנחנו הולכים לעשות בארץ עם שתי חברות, עם סנופי ואמג'ן, בשנה הקרובה. אז זה רק אומר שלמדנו הרבה בימים האלה. גם שלושת העבודות שהראו באמת שנוגדן נגד החלבון הזה למעשה מוריד את ה-LDL בצורה מאוד מאוד יעילה, און טופ של מעל סטטינים. או בכאלה שלא יכולים לקבל סטטינים. אבל מה שלמדנו היום מהדלסטרופיב, זה שאנחנו נצטרך לראות, הסטאדיס, הדאטה, על הלונג טרם, לראות מה זה עושה לא רק ל-LDL, אבל מה זה עושה ל-clinical outcome. מסכים? זה עדיין אין לנו את הנקודה הזאת, וזה באמת יהיה מעניין לראות בעתיד. אז תודה רבה, ומקווה שזה עוזר קצת לחשוב על מה ששמענו היום, ותודה לדיוק TV ושהזמינו אותנו. And thank you very much for having us, and we'll see you at ACC. Thank you. Toda.